אלון, תעשה את זה קצר, למה... ממש כואב היום. כן, כואב הלב, אתה יודע, אבל כמו שזה נראה חד צדדי 3-0, יכולנו חצי ראשון, 10 דקות ראשונות לשים שני גולים. אין לנו מחץ בהתקפה, בעיטות לשער, ואתה יודע, אין עוצמה, אין מחץ. זהו. חצי שני עלינו רדומים לגמרי, שנונים. יש פה שחקנים כנראה שעדיין לא מבינים מה זה ילבוש קבוצת הרכב של מכבי יפו, ומה זה בכלל לשחק בקבוצה. ספגנו גול, אתה יודע, חתכו אותנו, כמו חמאה, כמו מרגרינה, עם סכין, אורן מלוי עשה לנו שם בית ספר, פורפרה באגף, אחרי זה הוציאו את שוסט, עוד גול מהאגף הזה, וזהו. משחק הגנה חלש ביותר, משחק קישור חלש ביותר, משחק התקפה חלש ביותר. אין מה להגיד, פשוט אין מה להגיד. עשינו להגיע למשחק עוד בחצי הראשון, הגענו למצבים 5, 6, 7, שום דבר, ביתות כמו של ציפור. ככה אי אפשר לנצח, אנחנו צריכים להסתכל למטה. למעלה אין לנו יותר מדי מה לחפש, אנחנו לא קבוצה שמגיע לה להיות למעלה. וזהו, אתה יודע, צריך גם לחשוב. יש שם חדים שלדעתי לא צריך לקבל טאבו בהרכב, לא מעט. אני מאוד מאוד מקווה שנראה שינוי. בקרוב, מי שרץ, מי שרץ, יכול להיות לרגע, מגיע לו לשחק. מי שלא מסוגל לתת, שירד לספסל, יש גם כאלה שאפשר לשחרר אותם. לא צריך לקוח. זה הכל. תודה רבה. שבת שלום, עשייה טובה. ואולי שבוע הבא יותר טוב. תמיד מצפים לשבוע הבא, שבוע הבא זה גביע, אבל עזוב, אתה יודע, אנחנו... העונה הזאת תהיה עונה מלאת איסורים ודמעות. כמו יפו של פעם. בדיוק, רק שהפעם אנחנו בליגה א', אתה יודע, אני הייתי רגיש שזה היה קורה בליגה השנייה, לא הליגה השלישית. זה מה שנגזר עלינו כנראה. הייתי נותן לחלוצים להתאמן בביתות לשער, ולבדוק את עוצמת הביתות שלהם לפני שאני מעלה, אבל... בסדר, עזוב, לא קישור, לא הגנה, לא התקפה, אין מה לדבר יותר מדי היום. קריית מלאכי קבוצה, לדעתי, מאוד בינונית, מאוד מאוד בינונית, ממש לא התרשמתי מהם, על אף כל רכש, גם אצלם לדעתי הם יצטרכו לעשות, אבל אתה יודע, אנחנו לא מסתכלים עליהם, מסתכלים על עצמנו, קיבלנו 3-0, בקלילות. 5 דקות. עזוב, חתכו אותנו, החבר'ה היו כבר שבורים מפורקים, חבל מאוד. ועוד פעם אני אומר, כשאתה משחק ביפו, גם אם זה אחד, גם אם זה שתיים, תשחק עד הסוף, תילחם עד הסוף, הגיע פה קהל לראות אתכם. טיפה כבוד עצמי. תודה. שבת שלום. שבת שלום.